שלום לתלמידי איזי ווי. אז כאן אנחנו רואים שיש לנו בעצם שני אנשים שמעורבים בהספק כלשהו. יש לנו מצד אחד את מוש ומצד שני את צבי. עכשיו מה שאנחנו יכולים לראות פה זה ששניהם עשו את העבודה בעצם. שניהם גרמו לזה שנתפסו בסך הכל 33 חפרפרות בין השעה 8 לשעה 10. בואו ננסה לראות מה כל אחד מהם תרם כחלק מהמאמץ המשותף הזה. אפשר לארגן את זה בטבלה ואפשר לארגן את זה בכל דרך אחרת שנוחה לנו. אז בואו נתחיל ממוש. אז מבחינת מוש אנחנו יכולים להגיד שהעבודה שלו זה כמות החפרפרות, כלומר 4. הזמן שלו, הזמן שמצוין כאן, זה 20 דקות. אבל מכיוון שמדברים איתנו בשעות, אז במקום 20 דקות אני אכתוב בעצם שליש. שלישה. מה יהיה ההספק? ההספק יהיה 4 לחלק לשליש, ואני מכפיל בהופכי, 4 כפול 3 שווה בסך הכל ל-12. זאת אומרת ההספק שלו, אם אני מדבר במונחים של שעות, זה 12. השתמשתי כאן בנוסחה עבודה לחלק לזמן שווה בסך הכל להספק. עכשיו, כמה מוש בעצם הספיק בשעתיים בין 8 ל-10? פה אנחנו יודעים שהזמן הוא שעתיים, בין 8 ל-10. אנחנו יודעים גם שההספק הוא 12. דרך זה, לפי המשוואה הספק כפול זמן שווה עבודה, אנחנו יכולים להגיד בסך הכל שהעבודה זה 12 כפול 2 שווה 24. כלומר מוש תפס עד 10 24 חפרפרות. עכשיו למה בעצם הסתכלתי על מוש בכלל ועל מה שהוא תפס? למה זה מעניין אותי שמוש תפס 24 חפרפרות? התשובה היא שבסופו של דבר משה וצבי ביחד תופסים 33 חפרפרות. אז אני יודע שצבי תפס 33 פחות 24, שזה 9. הוא תפס 9 חפרפרות. כמה זמן היה לו לזה אם הוא יצטרף ב-9 וחצי? חצי שעה. הזמן הוא חצי. וזה העבודה. ההספק זה כמו לשאול כמה הוא תופס בשעה. זה כמו למשל כמש, קילומטר בשעה. אז בבעיות הספק זה כמה עבודה בשעה. במקרה הזה זה יהיה 9 לחלק לחצי, זה בעצם ההספק. ואני מכפיל בהופכי, 9 כפול 2 חלקי 1, 9 כפול 2, 18. התשובה היא תשובה מספר 2, 18. מה עשינו פה בעצם? יש פה את מוש ואת צבי ביחד. אז עשינו את העבודה של להבין מה הקצב של מוש, מה הוא הספיק בשעתיים, ואחר כך מזה הסקנו מסקנות לגבי צבי. המסקנה, לקחת את כל הנתונים בתרגיל ולהתייחס אליהם.